בטח, חבל על הזמן. חמוד. זה וידאו? עוד, אלכס, עוד, חזק! Go, Alex, it's your birthday. Go, Alex. חזק. זהו, התחזק. יופי. התחזקתי. זה עכשיו הפרוטאין עובד. אלכס, תחשוב שאתה בעזה עכשיו. יורים עליך קסאם. צבע אדום. זה אחר כך יעלה ליוטיוב. טוב? חבל על הזמן. עוד קצת, אלכס. עוד אלכס. עוד חצי דקה. כמה יש כזה מצ'יק. עוד אלכס. עוד. בסדר, עוד מעט עוקף את שלומי. עוד דקה. תראה לנו מה זה מוסקבה. שלומי, הוא תכף עובר אותך. הסתדרנו. הוא תכף עוקף אותך. כמה זמן הוא? 3. הוא לא פראייר, וזה בלי לאכול גם מילקי. עוד קצת, אלכס. אתה עוד 8 שניות עוקף את שלומי. עוד 8. 10, 5, 9, 4, 3, 8, שבור את השיא. 1. את שלומי עקפת. עוד, לא להישבר. עוד. יפה. עוד, תמשיך ככה, תמשיך. יפה מאוד. שים לו מוזיקה, רילקס. לא סתם הוא בקלינום, חבר'ה. הוא הפייבוריט. אתם מוצאים את המרגיש? He's the one. עוד, אלכס, אתה the one. לא. 3.42, יפה מאוד. אתה the one. תרשמו את זה. תרשום את זה על דף. You're the chosen one. יאללה, בואנה, חבל על הזמן. יפה מאוד.